יש פוליטיקאים שאומרים שאתה הולך לוותר על אזור החיץ ברמת הגולן או על חלקים נוספים. מה יש לך להגיד? בובה מייסס. פשוט בדיחה. פוליטיקאים האלה מהשמאל מעולם לא עשו שום דבר כדי לחזק את רמת הגולן או להיערך מול החזית שהייתה שם בסוריה. אנחנו ניפצנו את העמדות של הציר האיראני, עזרנו למשטר אסד ליפול, חיזקנו את האחיזה שלנו לא רק ברמת הגולן, מעבר לרמת הגולן ועל ציר החרמון. אז הם באים ללמד אותנו, אני אומר לכם במה אנחנו כן דנים. אנחנו דנים עם סוריה, בדבר שלא היה אפילו בדמיון לפני הניצחון הגדול שלנו על חיזבאללה. אנחנו באים לדון איתם על הסדר ביטחון שבו הם מפרזים את דרום מערב סוריה, ואנחנו דואגים לביטחונם של בעלי בריתנו הדרוזים בהר הדרוזים. על זה אנחנו מדברים. אבל אם השמאל מחפש להמציא משהו, מוזמנים לעשות את זה, רק שהם לא עובדים על אף אחד.